פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בעזרת השם, יתברך, השבת נקרא פרשת בו, פרשת יציאת מצרים. בפרשה הזאת בסופה אנחנו נקרא את שתי הפרשיות של קדש והיה כי הביאך, שהן נמצאות בתפילין שלנו. והרשב"ם מסביר על הפסוק והיה לאות על ידיך ולזיכרון בין עיניך, שתמיד צריך לזכור את מה שכתוב בפרשיות האלה. בפרשיות האלה ששמע קדש והיה כי הביאך, אנחנו בדרך כלל לא קוראים. שמע והיה עם שמוע, קוראים בכל קריאת שמע. שמע והיה עם שמוע, אנחנו מזכירים פעמיים דאורייתא, פעמיים דרבנן. אבל קדש והיה כי הביאך, שהם כתובות בתפילין, והן צריכות להיות לאות על ידינו ולזיכרון בין עינינו, אנחנו בדרך כלל לא קוראים אותם, או קוראים אותם בזמן הנחת תפילין, למי שמגיע בזמן. אז עלולים אנחנו לפעמים לא לשים לב, אז אנחנו היום קצת ננסה ללמוד את הפרשיות האלה, ולראות איזה דברים חשובים כתובים שם, שהם ממש יסודיים. והדבר שאני רוצה להתייחס אליו עכשיו, בפרשה הזאת, שבפרשיות התפילין מוזכרת המילה יד חזקה 4 פעמים. פעמיים כתוב, והיה לאות על ידיך וזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת השם בפיך, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. ואחר כך גם הפרשה של והיה כי הביאך, והיה לאות על ידיך ולטוטפות בעיניך, כי בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים. וגם זה כתוב עוד פעמיים, פעם אחת על ביקורים, פעם אחת על מצוות הפסח. אז מה הקשר בין תפילין לבין יד חזקה? יש לזה כתוב בגמרא, בחז"ל כתוב, דבר מעניין. זאת אומרת, אנחנו מניחים תפילין על הידיים שלנו. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא, היה לו יד חזקה, אז לכאורה התפילין צריכים להיות מונחות על היד שלו. אם הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ביד חזקה, אז התפילין צריכים להיות מונחים על ידו של הקדוש ברוך הוא. באמת כתוב שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, נכון? אז זה בסדר גמור, אבל למה אנחנו צריכים להניח תפילין? מה הקשר בין ידו החזקה של הקדוש ברוך הוא לבין זה שאנחנו מניחים תפילין על היד שלנו? כן, שוב אני חוזר על הפסוקים. התורה אומרת פעמיים, והיה לאות על ידיך וזיכרון בין עיניך למען תהיה תורת השם בפיך, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. וככה גם כתוב, והיה לאות על ידיך ותטפות בין עיניך, כי בחוזק יד הוציאה השם ממצרים. התשובה שכל אחד משער, שזה קשור לנו, אומרת הגמרא כך, מניין שהתפילים הם עוז לישראל? זאת אומרת, כשאתה מניח תפילין, החוזק של הקדוש ברוך הוא הופך להיות החוזק שלך. דכתיב, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. ותניא רבי אליעזר הגדול אומר, אלו תפילין שבראש. זאת אומרת, ברגע שאתה קושר את שם השם עליך, אז אם הוא היה לו יד גדולה ויד חזקה, זה עובר אליך. אז גם לך יש יד גדולה ויד חזקה. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. ובאמת, מי שזוכר, לפני יותר מ-50 שנה, ערב מלחמת ששת הימים, היה איום גדול על עם ישראל. אנחנו כבר שכחנו, אבל אז זה היה הרבה יותר משמעותי. בא ג'מאל עבדול נאצר ממצרים, איים לזרוק אותנו לים, יחד איתו חברו סוריה וירדן. היה פחד גדול,
אומות העולם החליטו פתאום שהן לא מתערבות, אף אחד, לא אום, לא כלום. והיה חשש גדול. ואז הרבי מחבד, עליו השלום, אמר, אל תפחדו, יהיו ניסים גדולים, רק מה תעשו? אז הוא פתח מבצע שעד היום ממשיכים אותו החסידים שלו, נקרא מבצע תפילין. כך הוא התחיל ואמר, למה? כי זה הפסוק שאומר, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. זאת אומרת, אומרת הגמרא, כאשר אתה מניח את התפילין, אז הוא מניח הקדוש ברוך הוא תפילין ביד חזקה, הוציאך ממצרים, ואם אתה מניח תפילין, היד החזקה שלו עוברת אליך. ואז אתה יכול להכות את המצרים ולרסק אותם, את הסורים ולרסק אותם, את הירדנים ולרסק אותם, אם אתה מניח תפילין. והוא, תראו, חזה מן גב ררה בדקמס ידהלה. תראו איזה אדם שהעיד, והעיד, וראינו בחוש איך הדברים מתקיימים. אנחנו לפעמים מניחים תפילין, לא תמיד מבינים את גודל המשמעות שלהם. כי אנחנו רגילים. אדם חילוני שהולך ברחוב, ופעם אחת מניחים לו תפילין, אז הוא חוזר הביתה, אומר לי, אשתו, את יודעת מה קרה לי היום? זה דבר גדול. עברתי ברחוב ונחתי תפילין. הלכת תפילין, בוא נעשה לך ארוחת ערב מיוחדת. אבל אנחנו רגילים כל יום. לא, לפעמים, מרוב הרגל, לא מתבוננים את הגודל של הגדול של התפילין, מה הערכם הגדול והחשוב. אז יש לו ערך חשוב, כי זה מוליך לימין משה זרוע תפארתו. ואני אראה לכם איזה דבר מעניין, אני הסתכלתי קצת בפסוקים, אז למעלה מ-10, 15 פעמים, למעלה מ-15 פעמים אנחנו מזכירים בתורה, גם בספר דברים וגם פה בספר שמות, אבל בעיקר בספר דברים, מזכירים את העובדה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ביד חזקה. כך אומר השם למשה, ויאמר השם אל משה בסוף פרשת שמות, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. כך כתוב, הקדוש ברוך הוא מבטיח שהקדוש ברוך הוא יהיה ביד חזקה. גם כתוב, וקוראים את זה, וזכרת כעבד את בארץ מצרים ויוציאך השם אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה וכולי, על כן השם מצווך לעשות את יום השבת. ועוד כתוב, המסות הגדולות אשר רואה עיניך, האותות והמופתים והיד החזקה. אני אומר לכם, בערך 15 פעמים כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים ביד חזקה. ולמה זה כל כך חשוב? כי אנחנו לפעמים צריכים להבין שהיד החזקה הזאת היא לא סתם. הפסוק האחרון בתורה בא לומר שהיד החזקה הזאת היא הגיעה למשה רבנו. זאת אומרת, איך כתוב? לכל האותות והמופתים אשר שלחו השם, הכוונה למשה, לעשות בארץ מצרים לפרעו ולכל עבדיו ולכל ארצו ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. יש את הפירוש של רש"י ויש את הפירוש של הרמב"ן שמביא את זה בשם הספרי. הוא אומר, מה זה היד החזקה? זה מכת בכורות. היא נקראת היד החזקה. פירוש אחר הוא אומר, זה קריאת ים סוף, שנאמר, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים. היד הגדולה כתוב פעם אחת. היד החזקה כתוב 15 פעמים. כן? זאת אומרת, התורה מדגישה מה הייתה הגדולה של משה רבנו, שהיד החזקה של הקדוש ברוך הוא פעלה דרך היד החזקה שלו. לכן כתוב, ויאמר השם על משה, בלכתך לשוב מצרימה, ראה כל המופתים אשר שמתי בידיך. את המופתים אני שם ביד שלך, ועשיתם לפני פרעה, ואני אחזק את ליבו ולא אשלח אותם. זאת אומרת, ביד של משה רבנו
הקדוש ברוך הוא שם את המופתים את היד החזקה שלו. ולכן כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו השלום וגבר עמלק. כי הכל נמצא ביד של משה. איך? זה הכוח של התפילין. לכן הדבר הזה כל כך, כל כך חשוב, כי זה השם ששוכן בתוכנו. לכן, כשהקדוש ברוך הוא ממנה את משה רבנו להיות שליח לעם ישראל, אז מה הוא עושה לו? הוא מטהר לו את היד. גם במטה שהוא משולח ארצה, אז כותב לו, אומר השם למשה, מה זה בידיך? מוטה. אז הוא תשליח אותו ארצה, ויהיה נחש. אומר לו השם, שלח ידך ויחוז בזנבו, וישלח ידו ויחזק בו, ויהיה למטה בכפו, וגם אחר כך עם היד שמקבלת, והנה ידו מצורעת כשלג, אומר לקדוש ברוך הוא, אתה צריך, אני צריך שיד שלך תהיה יד טהורה. למה? כי ביד שלך אני מביא את ה... לכל האותות ומפתים, לכל היד החזקה אשר עשה משה עיני כל ישראל. זה הגדולה של משה. זה הפסוק האחרון שהתורה כותבת. דע לך שזה זה, זה, זה הפלא הגדול של משה רבנו. אז לכן אנחנו מזכירים את חוזק היד בהקשר התפילין. אז זה שאנחנו רואים את זה כאן עכשיו, זה נחמד. אבל יש לנו מצווה מיוחדת שזה... שתפילין יהיו בין עינינו, זאת אומרת שנזכור את העניין הזה של התפילין כל רגע שאנחנו מניחים את התפילין. אז אני אומר, זה לדתיים קצת קשה, זה הרגל. כל יום בא, מניח, זה... לא חביבי, אתה תזכור שעכשיו אתה מניח את התפילין שזה שם השם נקרא עליך. שם השם לא רק ברמז, אלא גם בפועל. יש עוד שין בתפילין של ראש, יש דלת מאחורי תפילין של ראש, יש תיוד כאן בתפילין של יד, שם השם נקרא עליך בפועל. יש לזה הרבה הלכות שקשורות לזה. אז זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים להזכיר, זה ששם השם נקרא עלינו. אמרנו שיש עוד פעם שכתוב חוזק יד בקדש ויקי הביאך, ארבע פעמים יש, שניים בהקשר של תפילין, אחד בהקשר של פסח. אני רוצה לקרוא לכם את הפסוקים שכולנו קוראים אותם כל יום, ולראות למה זה קשור. ויאמר משה לעם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים בית עבדים, כי בחוזק יד הוציא השם אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. זאת אומרת, כאן מצווים אותם על פסח. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לבני ישראל, תזכרו טוב, את יציאת מצרים, תזכור את היום הזה, יש מצוות זכירת יציאת מצרים, אנחנו מקיימים אותה כל יום. מה אתה צריך לזכור ביציאת מצרים? כי בחוזק יד הוציא השם את חיים מזה. רק המשך הפסוקים, קצת צריך ביאור. למה צריך ביאור? כתוב, היום אתם יוצאים בחודש האביב, והיה כי הביאך השם אל ארץ הכנעני והחיתי והאמורי והחיבי והיבוסי, אשר נשבע לאבותיך לתת לך ארץ זבת חלב ודבש, אל תשכח לעשות חג הפסח. והעבודה, את העבודה הזאת בחודש הזה, שיבת אם תוכל מצות וכו'. מצות יאכל, והגעת לבנך. אז יש שואלים, שאלה קשה מאוד. מה זה היה כי הביאך השם אל ארץ הכנעני? וכי מצוות חג הפסח שייכת רק בארץ ישראל? הגמרא במסכת קידושין שואלת את זה. למה התורה אומרת שמצוות חג פסח קשורה לחוזק יד? זה אני שואל אתכם. ולמה זה קשור לארץ ישראל? הרי לכאורה, גם יהודים שנמצאים עכשיו בגלות, מגיע חג הפסח, אוכלים מצות, לא אוכלים חמץ. לכאורה אין קשר. יש פה שתי שאלות, נכון? מה קשור פסח יציאת מצרים, זכירת יציאת מצרים לחוזק היד? ומה קשור, קשורה המצוות לזה שנכנסים לארץ? הרי לכאורה, פסח זה לא כמו מעשרות, לא כמו תרומות,
זה מצווה שלא קשורה לארץ, אז למה כתוב היה כי הביאך השם ארץ הכנעני? וגם בפועל כל אחד זוכר, חכמינו אמרו שבני ישראל במדבר 40 שנה לא חגגו חג הפסח. לא חגגו חג הפסח, רק בשנה הראשונה ובשנה השנייה. כן? אחר כך לא חגגו חג הפסח. למה לא חגגו פסח? הגמרא אומרת לא היו מולים. למה לא היו מולים? כתוב כי לא נשבה רוח צפונית. אבל הגמרא אומרת שזה היה החיסרון שלהם, זאת אומרת זה היה תירוץ טוב. בפועל זה לא היה בסדר כי הם באמת לא כל כך סמכו על יציאת מצרים. אנחנו יודעים לצערנו כי רב, 40 שנה במדבר הם מאססים, היה טוב, לא היה טוב, לא כדאי שנחזור. לא נעים לספר את הסיפור הזה, אבל זה סיפור שחטא מרגלים. הם 40 שנה עד מאססים, מה יעשו לך חג על זה? זה לא חג בשבילהם, עדיין. מתי הם עושים חג? מתי הם חוגגים את הפסח כמו שצריך? כשהם נכנסים לארץ בזמן יהושע, עושים פסח, פסח. עושים ברית מילה לכל העם, כל העם עושה ברית, מחדש את הברית עם הקדוש ברוך הוא, וסוף סוף הם עושים פסח בשמחה, שזה הפסח הראשון בשעה שישראל נכנסים לארץ. אבל 40 שנה הם לא עשו פסח. אז מה, פסח קשור לכניסה לארץ? כנראה שכן. למה? יש פסוק בספר דברים, שם כתוב, מצוות כיבוש הארץ. וזה דבר שצריך לזכור אותו כל יום. כל יום, גם היום. שהרי מצוות זכירת יציאת מצרים היא כל יום, נכון? אומר הפסוק, ואכלת את כל העמים אשר השם אלוקיך נותן לך, לא תחוס הנחה עליהם. זה חשוב לזכור את זה היום, כן? כי תאמר בלבבך רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל אורישם. אומרת התורה, לא תירא מהם. למה? זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה ולכל מצרים, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים, והיד החזקה, שהזכרנו אותה, והזרוע הנטויה אשר הוציאך השם אלוקיך, כן יעשה השם לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. כשעם ישראל נכנס לארץ, והוא רואה את הענקים, והוא רואה את השבעה עממים ו-31 מלאכים, והוא מפחד, אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה הזמן לזכור את יציאת מצרים. ולכן יהושע בן נון, חוץ מהמצווה החשובה, עושה עניין גדול, מהפסח הראשון, לפני כל המלחמות. הרי הם נכנסו ביוד בניסן, מיד הם עושים פסח. למה הם עושים פסח? זכור תזכור את אשר עשה השם הלקח על הפרעה לכל מצרים. המסות הגדולות, אשר ראו עיניך, והאותות, והמופתים, והיד החזקה, והזרוע הנטויה, אשר הוציאך, השם אלוהיך, כן יעשה השם אלוקיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא במקרה מזכיר את יציאת מצרים ואת היד החזקה יחד עם הכניסה לארץ, כי עיקר זכירת יציאת מצרים היא קשורה לכיבוש הארץ. איך תכבוש את הארץ? אם לא תזכור את היד החזקה אשר עשה השם אלוקיך לפרעה ולכל מצרים, אם אתה זוכר, אתה מקבל כוח, אתה מקבל אומץ, אתה מקבל גבורה, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא איתך, וכמו שהוא היה עם משה, כך הוא יהיה איתך. אומרת התורה, לא תערוץ מפניהם, כי השם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. זה פסוק שאני כל פעם חושב עליו, ממש נבהל ממנו. מה אומר הפסוק? אותו כוח, יד החזקה של הקדוש ברוך הוא, היא בקרבך. לכן אתה יכול לפעול, לא רק אצל משה רבנו זה היה. גם אצלך זה ככה. גם אצלך, הכוח של הקדוש ברוך הוא נמצא אצלך. וכמו ש
הקדוש ברוך הוא היה עם משה גדול ונורא, כך גם איתך השם גדול ונורא. השם לא יוכל בקיר בך, לכן התורה מזכירה את זה. אז כשאתם מחר מניחים תפילין, או בכל יום ויום אתם מניחים תפילין, מה אתם צריכים לזכור? אני מניח תפילין, למה? כי השם אלוהיך בקרבך על גדול ונורא. שהיד החזקה שהקדוש ברוך הוא יפעיל ביציאת מצרים, היא תהיה היד החזקה שלך. אפילו יד שמאל החלשה תהיה יד חזקה. זה ההקשר שהתורה מזכירה את מצוות זכירת יציאת מצרים עם היד החזקה ועם הכניסה לארץ ישראל. והדברים הם דברים מאוד חשובים. מכאן, ברשותכם, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מכאן נבין הלכה מאוד מפורסמת, שאומרת שמי שסך בין תפילה לתפילה, עבירה היא בידו וחוזר עליה מאורחי המלחמה. פירוש, אם אדם מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, זאת עבירה שעליה חוזרים, אומרים, מי יישארה ורח הלבב, וילך וישוב לביתו, בן וכו'. נכון? כך כתוב. ההלכה הזאת, זה מופיע כאן, אבל זה להלכה לא נפסק. להלכה נפסק, ירא ורח הלבב, ירא ממש. תודה. ירא ורח הלבב, הכוונה ירא ממש. ולא ירא מעבירות שבידו, אלא מי שמפחד, פחדן. כך נפסקה ההלכה. אבל, נחזור עינינו עכשיו, יש דעה שאומרת שירא הכוונה ירא מעבירות שבידו, והגמרא מביאה את הדוגמה הזאת. ואתה שואל, למה דווקא הדוגמה הזאת חסר עבירות? זה מה שמצאת העבירה. עכשיו התשובה ברורה. אם כל עניין תפילין זה לזכור את היד החזקה של הקדוש ברוך הוא, שהיא בקרבך, ואדם לא מניח תפילין, או שמניח תפילין לא בצורה הנכונה, אז הוא לא ינצח. אתה רוצה לנצח? אתה רוצה לנצח המלחמה? אתה רוצה שהשם יהיה איתך? שהיד שלו תהיה עם היד שלך? זה מה שאתה רוצה. אז אתה צריך לחבר בין תפילין של ראש לתפילין של יד. ראיתי פעם פירוש הזה הוא פשט. מה הכוונה לא לסוח בין תפילין של יד לתפילין של ראש? תפילין של יד זה כנגד המעשה. תפילין של יד זה כנגד הלב. תפילין של ראש זה כנגד המחשבה. והמצווה הגדולה היא לחבר את המחשבה עם המעשה. שלא תגיד, אני בתפילה, במחשבה, אני עם תפילין. אבל אם אני בעולם המעשה, כשאני נגיד במחנה הצבא, אני שם בלי, לא חביבי, אותה קדושה שיש לך, אותה קדושה שיש לך, כשאתה נמצא בבית כנסת, אותה קדושה צריכה להיות לך כשאתה במחנה הצבא. אותה קדושה, לא פחות. לכן אנחנו אומרים, והיה מחנך הקדוש, ולא עוד מחנך הקדוש, אתה לוקח את ארון הברית, ואתה מביא אותו לתוך המחנה, למה? לחבר את עולם המעשה עם עולם המחשבה. זה לא שני עולמות, זה עולם, אל תפסף הפסקה ביניהם. אבל כמו שאנחנו מבינים, זה הכוח המיוחד של תפילין. אז נחזור למה שהזכרנו מקודם, על האדמו"ר מחב"ד, שהוא בגאונותו כרבה, הבין שהידור במצווה הזאת ייתן עוצמה וכוח לעם ישראל. אז זה לא איזה, תגיד, דרשות, זה פשט, כדי שהיה כביעך, שזה הפשט של מה שאנחנו קוראים את זה בכל יום. ועוד, הגמרא במסכת מנחות אומרת, כל המניח תפילין מאריך ימים, שנאמר בישעיהו, השם עליהם יחיו, ולכל בהם חיי רוחי ותחלימני ואחייני. פעמיים המילה חיים יש לנו פה, נכון? פעם אחת אתה אומר, השם עליהם יחיו. מה פירוש השם עליהם? וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך. זה תפילין שבראש, נכון?
אז מה פורש השם עליהם? השם עליהם הכוונה, שם השם נקרא עליהם. על ידי התפילין, שם השם נקרא עליהם, ממילא יחיו. ממילא זה מביא להם חיים. למה? כי אתם הדבקים, אין לך יותר דבקים מאשר התפילין, שאתה קושר אותם עליך. זה הכי דבקים שיש לך. ויש רשב"ם מאוד מעניין. אומר הפסוק, יש פסוק אומר, סימני כחותם על ליבך, נכון? כחותם על זרועיך, כי עזה כמוות אהבה וכולי, שזה האהבה שיש בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. אז הוא אומר, מה זה סימני כחותם? אלה תפילין. שכל העניין שלהם זה ואהבת את השם אלוקיך. זה אהבת השם. זה שאנחנו אוהבים אותו ושהוא אוהב אותנו. ואנחנו דבקים בו והוא דבק בנו. ומי שדבק בקדוש ברוך הוא נאמר עליו חיים כולכם היום. כך נאמר. וממילא כשאדם מניח תפילין נגזר עליו חיים. נגזר עליו חיים. לכן אומרת הגמרא, כל המניח תפילין מאריך ימים שנאמר השם עליהם יחיו וכו'. ולכל בהם חיי רוחי ואחלימני ואחייני. וזה דבר שהוא מאוד חשוב, ובמיוחד הוא חשוב ביציאת מצרים. למה? כי חכמינו אמרו שכאשר יצאו ישראל ממצרים הם היו פצועים, דבויים, סחופים, היו בהם אנשים שנפצעו מהעבודה, אבל לא עבדו שם עם כובעים, כובעי בטיחות, ולא עם כפפות בטיחות, ולא עם חוקי בטיחות. הם עבדו שם, המצרים זלזלו בהם. זלזלו בחיים שלהם. ודאי זלזלו בגופם, הרבה מהם היו פצועים. היו צריכים, ותחלימני ואחייני. לכן הקדוש ברוך הוא מצווה אותם כבר ביציאת מצרים, כדי שיוכלו לעמוד במעמד הר סיני, מלאי חיות ומלאי חיים. לכן הציווי מיד ביציאה. יש הלכה שאומרת, שכולנו זוכרים אותה, אבל שוב, זה דבר שצריך הרבה השתדלות בשבילו, שכשאתה מניח תפילין, זה לא יהיה רק טכני, דיינו, לא רק אתה קושר את התפילין עליך, אלא אתה מתבונן בעניין שלהם. והגמרא אומרת, וכך כותב הרמב״ם, חייב אדם למשמש בתפיליו כל זמן שהם עליו, שלא יסיח דעתו מהם אפילו רגע אחד, שקדושתם גדולה מקדושת הציץ. שהציץ של הכהן גדול מניח על ראשו, אין בו אל השם אחד, כתוב קודש להשם. ואלו יש בהם 21 של שם י"ה, זאת אומרת 21 פעמים יש של ראש, ועוד כמותם בשל יד. זאת אומרת, יש לנו 42 פעמים שם הוויה בתפילין. לכן אסור לאדם, אסור לאדם להסיח דעתו מהתפילין. במילים אחרות, התפילין צריכים להיות מונחות לא רק על ידינו, אלא גם על ליבנו. לא רק על ראשנו, אלא גם במחשבתנו. זאת אומרת, צריך דבקות בקדוש ברוך הוא בכל זמן הנחת התפילין, והדבר הזה הוא מאוד חשוב. יש דבר שלישי שמופיע בקדש והיה כהביאך. אנחנו הזכרנו שבקדש והיה כהביאך יש לנו 4 נזכר חוזק היד של הקדוש ברוך הוא. פעמיים בהקשר של תפילין, ואמרנו שזה בא לומר שכשאתה מניח תפילין אז העוז של השם עובר אליך. פעם אחת בהקשר של זיכרון יציאת מצרים, ובהקשר של הכניסה לארץ ישראל, כדי לומר, תזכור את זה במיוחד כשאתה מגיע לארץ ישראל. זאת אומרת, מצוות תפילין, הגם שהיא תפילה, מצווה שקשורה לגוף, והיא נכונה לכל מקום בעולם, וכן פסח, מצווה שקשורה לגוף, היא נכונה בכל מקום בעולם, אבל עיקר קיום מצוות תפילין, ועיקר קיום מצוות פסח, ועיקר מצוות, קיום מצוות זכירת יציאת מצרים, כשאתה נכנס לארץ ישראל.
כשנכנסת לארץ ישראל, אתה מתמודד עם אומות העולם, אתה צריך לזכור שמה שהיה ביציאת מצרים, כן יעשה השם לכל הוגעים אשר התארים מפניהם. המקום הרביעי שמוזכר חוזק היד של הקדוש ברוך הוא בקדש ויקי ויחה, זה בהקשר למצוות פטר רחם. כך הפסוק אומר, ויקי ויחה השם אל ארץ הכנעני כאשר נשבע לך ולאבותיך ונתנה לך, שוב, בארץ ישראל, והעברת כל פטר רחם להשם וכל פטר שגר בהמה, אשר יהיה לך, הזכרים להשם וכו', וכל פטר חמור תפדה בשה, ואם הבן שלך ישאל אותך, והכי שלך בנך מחר למור מה זאת, למה אתה, אבא, מקדש כל פטר רחם של הכבשים, כל פטר רחם של החמורים, ותכף נראה שיש למעשה הרבה דברים שהם ראשית, שזה פטר רחם שאנחנו מקדשים אותם, לא רק הדברים האלה. אז למה אתה עושה את זה? ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים, בית עבדים. יש שואלים, מה הקשר בין חוזק היד הזה לבין פטר רחם? מה הקשר? למה מצוות פטר רחם קשורה לחוזק יד? פטר רחם, זה פטר רחם. זה הדבר שאנחנו צריכים להתבונן בו כל יום. התשובה היא, כי הקדוש ברוך הוא קורא לנו, בני בכורי ישראל, רק אחרי שהקדוש ברוך הוא מכה כל בכור בארץ מצרים. כן? עיקר חוזק היד של הקדוש ברוך הוא, זה לא במכת דם, צפרדי הכינים, שהן חשובות מאוד כמובן. עיקר חוזק היד היא במכת בכורות. ויקי הקשה פרעה לשלחנו, וירוג השם כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה, לכן אנחנו מקדשים, על כן אני זובח להשם כל פטר רחם הזכרים, וכל בכור בנה יפדה. כי כשהקדוש ברוך הוא שולח את משה להוציא את ישראל מצרים, הוא אומר לו, תגיד לפרעה, בני בכורי ישראל, ואם אתה לא שומע, הנה אני לא מכה את בנך בכוריך. זאת אומרת, עיקר חוזק היד של הקדוש ברוך הוא, שעליו נאמר, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשה מארצו, מתי הוא שילח אותם? מתי הוא גירש אותם? במכת בכורות. שם התגלתה היד החזקה של הקדוש ברוך הוא. ומתוך אותה יד חזקה, התברר שמצרים לא בכור, ועם ישראל בכור. לכן כל פעם שאתה עושה פדיון בכור לבן שלך, או שאתה עושה פדיון לפטר רחם של החמור שלך, אתה צריך לזכור למה זה. זה בגלל היד החזקה של הקדוש ברוך הוא, שהוא לקח את הבכורה ממצרים והעביר אותה לך. אל תשכח. אל תשכח שאנחנו בני בכורי ישראל. בדורנו, זה פי אלף יותר חשוב. למה? יש כאלה אומרים, לא, אין. יגידו לך, זה גזענות. לא. אתה בחרתנו מכל העמים, בני בכורי ישראל. זה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא קבע בנו אחרי יציאת מצרים. אחרי שמשך 210 שנה, המצרים מבזים אותנו, משפילים אותנו, רוחצים בדמנו, תוקעים אותנו בקירות, מבזים אותנו, עושים ממנו אפר ואפר. אומר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, אני רוצה שתזכרו את הנקודה הזאת, שאתם בני בכורי. לכן, באותה שעה שהקדוש ברוך הוא נותן את ידו החזקה במצרים, ומכה אותם מכה הניצחת, ומברר שהבכורה היא לא שלהם, אלא הבכורה של עם ישראל, באותה שעה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני רוצה שתזכרו את זה תמיד.
ויש לנו כמה וכמה דברים שאנחנו עושים אותם של בכורות. אז אמרנו, קודם כל, יש לנו את הבכור אדם, כן? שאדם, כשיש לו בנועד לבן בכור, אז הוא פודה אותו בחמש סלעים, נדבר על זה בהמשך. יש לנו גם כן ביקורים. מה זה ביקורים? אדם יש לו ראשית ביקורי אדמתך, תביא בית השם אלוקיך. אדם יש לו ביקורים. הפרי הבכור הראשון של התאנה שצמחה לו בשדה, או הענבים שצמחו לו בשדה, הפרי הזה קודש להשם. למה אתה עושה אותו? כי הבכורה של עם ישראל מתגלה בכל דבר. בבן שלך, בתבואה שלך, בכל דבר זה מתגלה. אפילו בחמורים שלך זה מתגלה. בכל דבר מתגלה את הבכורה של עם ישראל. בכל דבר. למשל, אדם יש לו חלה, נכון? אז גם כן, מה זה חלה? זה הראשית של ה... ככה הפסוק אומר, ראשית הריסותיכם חלה, תרימו תרומה, כתרומת גורן. זאת אומרת, ההתחלה, הבכור של, של החלה, ההתחלה, ראשית הריסותיכם, כמו שאתה אומר, ראשית ביקורי אדמתך, זאת אומרת, גם בעיסה שלך מתגלה הקדושה. לכן כל כך, כל כך חשוב מצוות חלה, וגם המעשר הוא נקרא ככה, ראשית דגנך תירושך ויצריך, וראשית גז צונך תיתן לו. כמו שאתה אומר על הביקורים, ראשית ביקורי אדמתך, זאת אומרת, כל דבר שהוא ראשון, כל דבר שהוא יש לו בכורה, הוא נעשה כדי להדגיש בני בכורי ישראל. אתם הולכים, קונים עגבניות, ירקות, עושים מעשר. אתה אומר, טוב, אני רוצה לאכול, קוראת את הנוסח, צ'יק צ'ק, העיקר אתה יכול לאכול, עכשיו אני יכול לאכול את הפירות הטעימים. חביבי, זה בסדר, ידי חובה יצאת, אבל תזכור מה המטרה של המצווה. המטרה של המצווה היא שתזכור תמיד בני בכורי ישראל. שביציאת מצרים הקדוש ברוך הוא עשה אותך בכור. כשאישה מפרישה חלה, היא צריכה לזכור. למה זה? כי הקדוש ברוך הוא עשה אותנו בכורים. שנזכה להביא ביקורים לבית המקדש, נזכור למה זה, שוב, כי הקדוש ברוך הוא עשה אותנו בני בכורי ישראל. הקדוש ברוך הוא עשה אותנו מיוחדים מכל העולם. לכן התורה מדגישה את המילה יד חזקה בהקשר למצוות הבכורה, בין אם זה בכור אדם, בין אם זה בכור בהמה, בין אם זה בכור של הצון, בין אם בכור של הגז, בין אם זה בכור של החלה, בין אם זה בכור של דגנך תירושך ויצריך. אפילו עומר נאמר עליו, ראשית קצירכם, גם הוא אתה מקדיש אותו, בכל דבר שיש בו ראשית, בכל דבר שיש בו התחלה, אתה מדגיש את הקדושה המיוחדת שנובעת ממה? נובעת מזה שהקדוש ברוך הוא אמר, בני בכורי ישראל. אז הדבר הזה מאוד משמח, כמה הקדוש ברוך הוא רוצה להדגיש לנו את החשיבות הזאת. אז האמת היא שאני, אחרי ההקדמה הזאת, יכול ללמד אתכם הלכות חלה, יכול ללמד אתכם הלכות פדיון בכור, יכול ללמד אתכם הלכות מעשרות, הרבה הלכות עומר אפשר ללמוד עכשיו, הרבה הלכות אפשר ללמוד. אנחנו קצת נלמוד הלכות פדיון בכורות, כמה הלכות שקשורות לזה. התורה אומרת שפדויה ובן חודש תפדה בערכך הכסף 5 שקלים בשקל הקודש 20 גרה הוא. אז מה שכתוב 20 גרה הוא, אני זוכר שלפני הרבה שנים הביאו לאבא את המטבעות שעשו הלשכת
מטבעות הממשלתית, אמרו, אנחנו נעשה כל מטבע 20 גרם. אף על פי שמחצית השקל זה 10 גרם. אבל זה שקל. השקל זה 20 גרם. עשו כל שקל מכסף ממש. ויש בזה נפקמינה. למה? מכיוון שיש שאלה האם אדם יכול לפדות בכסף או בצ'ק. אדם יכול להוציא מהכיס שלו שטרות, ייתן לכהן, נגיד לכהן כך, הנה, היום זה 300 שקל, 400 שקל, כך. נכתוב לו צ'ק, יעשה לו העברה בזה, בפלאפון. או שצריך לתת לו ממש. אז אנחנו, כולנו יודעים שאנחנו נותנים ממש, נותנים מטבע שהוא שווה ממש, שהמטבע עצמו יש לו שווי. להבדיל נגיד משטר, או מטבע שאנחנו משתמשים בו היום, שלמטבע עצמו אין שווי אמיתי. כי מטבע רגיל, השווי שלו זה בגלל שהמדינה קבעה שהוא שווה 10 שקל, או 50 שקל, או 100 שקל. אז הציבור נותן אמון, ואז המטבע שווה כסף. אבל זה לא כסף שיש לו שווי אמיתי. לעומת זאת, מטבע של פדיון הבן שהוציא אותו, זה מטבע שהערך של המטבע עצמו הוא שווה, כיוון שהוא עשוי מכסף. וכיוון שהוא עשוי מכסף, אז הוא בעצמו שווה, ולכן אתה יכול איתו לעשות פדיון בן. הגמרא מספרת מעשה, שאדם נתן עגל. כך אומרת הגמרא בקידושין, מי שנתן עגל בחמש סלעים, אמר לכהן, תשמע, אין לי פה כסף, אבל יש לי פה עגל, קח אותו, כמו שווה חמש סלעים, או נתן לו בגד, תליץ זו, בחמש סלעים לפדיון בני, אז בנו פדוי. למה פדוי? מכיוון שיש לזה ערך. אם, וזה, למה נפקמינה? נפקמינה למשל, אדם רוצה לפדות את הבן שלו, ולא מצא את המטבעות של חמש סלעים. לפדיון הבן, לא מצא אותם, אז הוא יכול לקחת כל דבר שיש לו ערך, יכול לקחת מנורה מכסף, לתת לו. יכול לתת לו כל דבר שהוא ערך מצד עצמו. אפילו חפץ יכול לתת את זה. אומר לו, תשמע, שווה בעיניך חמישה סלעים, קח אותו ובנו פדוי. עוד יש בגמרא כתוב שמתנה על מנת להחזיר, יש בזה מחלוקת אם זה מועיל. יש סיפורים בגמרא שבהם לא הסכימו חכמים, ויש מקומות שכן הסכימו. הגמרא בבחורות אומרת, מנהגו של רבי טרפון שהיה נותן לו מחזיר, הוא היה כהן, היה נותן לו מחזיר. גם רבי חינא אבי רגיל ושקיל ומהדר לוקח, אחר כך אומר, רואה את האבא של הבחור שהוא אני, אין לו. אז מה הוא היה עושה? אמר, טוב, כך חזרה, כך זה כמתנה. זה מותר. אבל יש כאלה שלא היו מסכימים. למה לא מסכימים? כי אם יש חושב שזה כמו טקס, והיינו, שזה, אני נותן לו, הוא נותן לי, עשינו בזה קניין, כמו שעושים קניין בחתונה, נותנים את את הסודר לחתן, אומרים, מחזיר לך אותו, לא, זה לא הכוונה. הכוונה היא שבאמת תשלם ותבין שיש לבן שלך קדושה כבני בכורי ישראל. ולכן, כשזה נעשה בצורה שכזאת, כן, מקפידים הכהנים לכל הפחות לקבל חלק מהכסף. לא בגלל שהם תאבים המון, לא בשביל זה, אלא בשביל להבין שזה מגיע להם. עוד הלכה יש והיא חשובה, שכתוב לגבי פדיון, ופדויו מבין חודש נפדה. איך מחשבים חודש? חודש כתוב, אומר הרמב״ם, אחרי 30 יום מלאים, כן? ממתי התחייב הפדיון? משישלים 30 יום, שנאמר, ופדויו מבין חודש נפדה. אז אני זוכר, פעם הרב נתן לי סימן, ואני משתמש בזה הרבה פעמים. אנשים מתקשרים אליי, אמרו לי, הרב, מתי יוצא הפדיון? איך מחשבים את ה-30 יום?
אמר דבר פשוט, יומיים אחרי בעוד 4 שבועות. נולד בשבת נגיד, לא משנה מתי, בשבת, יומיים אחרי, יום שני, בעוד 4 שבועות, זה היום אחרי ה-30, זאת אומרת, יום ה-31. ויש כאלה ששואלים, האם לעשות פדיון בלילה או רק ביום? אני מלמד לכם את ההלכות האלה, שתזכו שיהיה לכם, אם לא לכם, לנכדים שלכם. שתזכו לקיים את המצווה המיוחדת הזאת. אז יש פוסקים, דעת הערים, שהחשבון שאנחנו מחשבים חודש, זה לפי סיבוב הלבנה. כמה זמן לבנה עושה סיבוב? הגמרא אומרת, כ"ט י"ב תשצג. 29 יום, וי"ב זה 12 שעות, ותשצג זה, תשצג, כמה זה? 493. חלקי 1,080. ראיתי חשבון, לא מזמן, איזה ספר, מישהו שלח לי, שעשו בדיקה לא מזמן, כמה זמן היקף של הלבנה את כדור הארץ, בממוצע של מאות שנים. בשביל זה השתמשו בשעונים אטומיים. ובדקו את הזמן ממש מדויק שבמדויק. והגיעו למסקנה שהזמן הזה הוא כ"ט י"ב תשצג. חכמים שלא היה להם שום שעון אטומי ושום מומחיות ושום מומחיות טכנולוגית ואפשרויות למדוד את הזמן היקף של הלבנה, הגיעו לזמן המדויק הזה שהוא פלא. שהיום באמצעים הכי משוחררים הגיעו עד, ממש עד 7 ספרות אחרי הנקודה. דיוק מדהים. ובכל מקרה לענייננו, יש דעה של היראים, הבח מביא אותה, שאם נניח ילד נולד בסוף היום, כמה דקות לפני השקיעה, כן? ועברו 31 יום, אבל בפועל הוא עושה את הפדיון בתחילת היום ה-31. מה שיקרה, שמבחינת ימים זה 31 יום, אבל מבחינת זמן לא עבר 29.5 ותשצג חלקים. האם אנחנו מחשבים 31 יום לפי השעון או לפי הימים? שאלה ברורה. איך מחשבים את זה? אז דעת היראים צריך לחשב את זה גם כך וגם כך. אומר רבי עקיבא איגר, זאת אחת הסיבות שבגללה לא עושים פדיון בן בלילה. למה לא עושים פדיון בן בלילה? כי אם הילד נולד לפני שקיעה ואתה עושה לו פדיון בתחילת הלילה, אז יכול להיות שלא עברו 29.5 ותשצג חלקים. אבל אם אתה עושה את הפדיון ביום, תמיד יעברו ביום ה-31 29.5 ותשצג חלקים. אבל אם למשל, אומר רבי עקיבא איגר, אם למשל יום ה-31 יצא בשבת, ובליל שבת אתה לא יכול לעשות, או שבת בבוקר, אתה לא יכול לעשות פדיון, ואתה עושה את זה ביום ה-32, אז במקרה כזה אתה יכול גם לעשות את הפדיון בערב. שאלתי פעם את אבא עליו השלום, אומר, אנחנו לא פוסקים בנושא הזה, לא כמו היראים ולא כמו הבח, ואם אדם יש לו איזשהו אילוץ כלשהו, אנחנו פוסקים בנושא הזה כמו הרמב״ם, ברגע שעברו 30 יום, ואתה כבר ביום ה-31, אפילו בלילה, אפילו ביום, אתה יכול לעשות פדיון, אין לזה שום בעיה. אבל אנחנו שוב מדקדקים בכל ההלכות האלה כדי לזכור מאיפה, מה המיוחד של הבני בכורי ישראל. יש עוד מקרה שאנחנו נתקלים בו, וזו שאלה שמגיעה לפתחנו פעמים רבות,
מה קורה בפדיון כשאין אבא? האם כשאין אבא, מי עושה את הפדיון? הרי לכאורה מצוות פדיון היא מצווה שמוטלת על אבא, נכון? אז אם אין אבא, או שהאישה התעברה והתגיירה לפני לידה, או שהאבא הוא גוי, או שהאבא, לא יודע, נפטר, או כל דבר אחר, מה הדין? אז יש פוסקים שאומרים שאם אבא לא פדה את בנו, הבן יגדל ויפדה את עצמו. ולכן, כדי שהוא לא ישכח שהוא לא פדוי, מה היו עושים? היו תולים לו שרשרת בצוואר וכותבים, הבן הזה הוא בכור והוא לא נפדה. וככה הילד הולך כל החיים שלו מהשרשרת, מגיע לגיל בר מצווה, לוקח את השרשרת מזהב או מה שהיא, פודה את עצמו. אם אבא לא פדה, הבן יפדה את עצמו. אבל רוב הפוסקים כתבו שאם האבא לא נמצא, אז אנחנו בית דין ממנים מישהו אחר שהוא יפדה את הבן. למה? מכיוון שבית דין זה אביהם של יתומים. אז כמו שבית דין לוקח אחריות, אפוטרופסות כזאת על הילד הזה, אז אם האבא לא פדה אותו, אנחנו נפדה אותו. ממנים בדרך כלל את האבא של האישה, או מישהו אחר, או את הרב, שהוא יפדה את זה, וכך גם הביא השח והאגרות משה. למה? משתי סיבות. קודם כל, מצווה כל כך יקרה, למה נדחה אותה? למה נאחר אותה? ועוד, מי אמר שהשרשרת תישאר לו לצוואר עד גיל 13? אולי ישכח, אולי ייעלם, אולי לא יהיה. אז זה דבר שצריך לזכור אותו. אני רוצה לספר לכם שאנחנו בצפת, כשהייתה העלייה הגדולה מרוסיה, אז פנינו לכל מיני, או חלק מהעולים שעלו, ועשינו להם ברית מילה, כמו שאנחנו יודעים שהרבה מהם עלו לא נימולים. היום ברוך השם כבר עולים נימולים, אבל אז עלו לא נימולים, וגם רבים מהם בכלל עשו פדיון בן. לא ידעו מה זה, לא הזכירו להם, לא אמרו, לא ידעו. עכשיו, אם אדם לא עשה פדיון בן כשהוא קטן, גם אם בגיל 80, עשו לו פדיון הבן, כן? אז נכון, אין אבא, הוא צריך את עצמו לפדות. זו מצווה חשובה, שהיא מדגישה את הבני בכורי ישראל, הדבר הזה הוא דבר חשוב. עוד הלכה יש שקשורה לפדיון הבכור, זה שאם אדם נולד בניתוח קיסרי, כתוב שיוצא דופן פטור, ממילא גם מי שבא אחריו פטור כי הוא כבר לא בכור. אז יש שאלה, היום לפעמים נשים יולדות לא בניתוח, אלא יש נקרא לזה לידת וקום, או כל מיני עזרה שמסייעים ליולדת ללדת. לידות כאלה כן חייבות לפדיון בכור, אבל לידות של ניתוח, שזה נקרא יוצא דופן, פטורים גם הוא וגם זה שבא אחריו, מכיוון ששניהם לא נחשבים פטר רחם. עוד יש שאלה שהיא שאלה מצויה, מה הדין לתינוק שנולד אחרי הפלה? האם אחרי הפלה הוא נקרא פטר רחם או לא נקרא? וגם בזה זו שאלה מאוד מורכבת, אי אפשר פה לפרט, אבל ככלל, כל מה שהוא קודם 40 יום, לא שייך לומר בו שהוא נולד, זאת אומרת, הפלה תוך 40 יום זה לא נקרא עובר שנולד, אחרי 40 יום צריכים לבדוק האם זה נקרא עובר או לא נקרא עובר, האם יש לו צורת ולד או אין לו צורת ולד, יש בזה תשובות ארוכות, כל הפוסקים כבר דיברו בזה, זו שאלה שהייתה שאלה נפוצה. למה אני מזכיר את זה? מכיוון שמי שיגיע לדבר הזה, שישאל, שידע שזה לא דבר פשוט, ולכן הרב אבא, עליו השלום, בסידור שלו, הוסיף בסדר הפדיון, שכשהכהן שואל את האימא, האם ילדת לפניו, האם איפלת לפניו, כי לפעמים היא הפילה ולא חושבת יש בזה בעיה. וצריך להגיד לגברת, רק כל מצוות פדיון בכור שייכת רק כאשר
הבן הזה הוא פטר רחם באמת, זאת אומרת, הוא הראשון שנולד. ודבר הזה דבר שהוא צריך לשים לב. אם הזכרנו את פדיון בכור, אי אפשר לא להזכיר את שדיכם עד המפורסם, שכתוב שמה, ובכמה מקומות נכתב, כי כל האוכל מסעודת פדיון הבן, כאילו צם פה דלת העניות. הרבה שואלים, מה המקור לזה? מאיפה זה? למה זה? אז לפי המקורות שראינו היום, שכל המצוות האלה שקשורות לבחורות, לפדיון בכור, לפדיון פתי רחם, לפדיון כבש, לפדיון, כל דבר שקשור לראשית ולבחור, מטרתם היא להזכיר לנו את היד החזקה שהקדוש ברוך הוא לקח את הבחורה של מצרים, ובאותה יד נתן לנו יד רמה, שהקדוש ברוך הוא כתוב, כל בני ישראל יוצאים ביד רמה, אומר האריז"ל, מאיפה באה יד הרמה הזאת? יד רמה זה הלכת עם עוצמה, כוח, מאיפה באה יד הרמה הזאת? אומר, כשהיד החזקה והיד הגדולה של הקדוש ברוך הוא פעלה במצרים, את הכוח הזה הוא העביר לעם ישראל. כשעם ישראל יש לו את היד החזקה של הקדוש ברוך הוא ואת היד הגדולה של הקדוש ברוך הוא, אז יש להם כוח והם, בני ישראל, יוצאים ביד רמה. זה הכוח הגדול שלהם. מכיוון שזה ההדגשה שהקדוש ברוך הוא עשה אותנו בנו בכורו, ממילא כשאדם עושה סעודת פדיון, והוא לא רק עושה איזה טקס והולך, אלא מרגיש את זה, חושב על זה, ומתבונן בזה, ושמח בזה, ועושה סעודה, ולא כלאחר יד. הדבר הזה חשוב מאוד, ולכן זה חשוב כמו פדלת העניות. אז יש כאלה שבימי שובבים מהדרים על תעניות, יש מי שאומרים, במקום תעניות, אני אלך לסעודת פדיון, אז אני פטור מכל התעניות. אבל זה רק באופן של, שהזכרנו. זהו, חשוב מאוד שנזכור שבפרשה הזאת שאנחנו קראנו היום, פרשת מקרא, השבת, למדנו אותה היום, פרשת בו, זה הפרשה של יציאת מצרים שמוזכרת 50 פעם בתורה. אנחנו זוכרים אותה לא רק בליל הסדר, אלא זוכרים אותה בכל יום. וזוכרים אותה בעיקר בכניסה לארץ. בעיקר התפקיד שלה, הזכירה שלה, זה מה שאנחנו אומרים בברכה האחרונה של ברכות קריאת שמע. אין בבוקר, אין בערב. גואלנו, גואל אבותינו. יוצרנו, צור ישועתנו. מעולם הוא שמך. שהקדוש ברוך הוא, את אותה גאולה שהוא עשה במצרים, הוא עושה גם עכשיו. את אותם ניסים שהוא עשה במצרים, הוא עושה גם בימינו. את אותם ישועות שהוא עשה אז, את אותה יד גדולה שהייתה במצרים, הוא עושה בימינו. ומתוך הברכה הזאת, אנחנו ניגשים את תפילת 18. מתוך השמחה הגדולה על זה שהקדוש ברוך הוא ממשיך בתוכנו את אותם ניסים גדולים, זה נותן לנו שמחה ואומץ וכוח להתפלל לגאולה שלמה, יהי רצון. שנזכה לראות גאולה שלמה בחוש עין ועין במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. גדל ויתקדש שמי רבה. אמן. תרמד יורח ומוקל ימליך ברכותי ויצמח ופנה ויקרב ויקרב. אמן.